היי חברים, זאת שרון, מה שלומכם? אני התגעגעתי, מקווה שגם אתם אליי. היום אני רוצה ללמד אתכם לעשות רקע בדיודיסטרס בשיטה אחרת שיכולה לתת לנו כל מיני טקסטורות של קווים לאורך, לרוחב, לצדדים, איך שבא לכם. הצבעים האלה שהיום אני מראה לכם הם צבעים מאוד מאוד בדומה לכרטיס אחר ומאוד יפה גם של הילדה עם הבלון. אנחנו בעצם נעשה את אותו אותה טכניקה בדיוק, רק פשוט נוסיף לזה את ה-washi tape כדי ליצור את הקווים. אז בואו נתחיל. מה אנחנו צריכים? קודם כל, פלטת הצבעים שלנו. אז אנחנו משתמשים בדיודיסטרס. אין לי בעיה לערבב במקרה הזה בין הרגילים לאוקסייד או אוקסיד, איך שנקרא לזה. יש לנו את הדיסטרס אינק צהוב שקוראים לו סקוויזד למונייד. יש לנו את הירוק שקוראים לו טוויסטד סיטרון. הוא דרך אגב מעולה, צבע מעולה. יש לנו את הדיסטרס, אוקסייד, קרקט פיסטשיו. יש לנו את התכלת שקוראים לו טמבלד גלאס. טוב שאני משעשעת את עצמי. ואת הדיסטרס אוקסייד שקוראים לו ברוקן צ'יינה. מסכנים, דווקא לא נשמע לי עם הדודה לי. מה עוד אנחנו צריכים כדי להשיג כזה כרטיס? אני במקרה הזה השתמשתי בחותמות של My Favorite Thing, וגם במשפט המקסים שלהם. דרך אגב, שימו לב איך אני מאחסנת את זה גם בסקיות שלהם. ביחד מאחור מצמידה את זה, את החותכנים עם מגנט שלקחתי מהשכנה ליד. סתם הדלת, אבל אפשר גם לקנות מגנטים תואמים. כמו כן, את החתיכת גזע גם לקחתי מסט שלהם אחר, של הקיפודים. השתמשתי לדפי, קודם כל, הבסיס, לפני שאנחנו נגיע לצבע. השתמשתי גם בניירות של הכתומרים את הכחול הזה, היפה. אז הוא גם שייך ל-My Favorite Thing, קוראים לו בלוברי, אוקיי? קארד 50, שיהיה. בנוסף, יש מתחת, אתם רואים את הכחול הזה, התלת מימדי, זה מסט שקניתי בשעתו, אם אני לא טועה, אצל בחנות של ראותה, של ראותה רד המקסימה, סט מהמייזינג, יש פה, אתם רואים את הדף המקסים הזה. כמו כן, אני שמתי את גומות החן, זה הנקודות הקטנות, החמודות, לבלי, שהגיעו אליי ממש בטעות, כי חשבתי שהם בצבע אטום פסטלי, אבל הגיעו אליי בטעות כאלה נצנציונים, כל כך יפונים. אז יש לי פה מלא נצנוצים וחמודים מדוקטור, מהדוד הסיני. כמו כן, כדי להגיע לקווים האלה, אנחנו הולכים להשתמש בוושי טייפ. יש כל מיני עובעים, 15 מילימטר, לא משנה מה שזה לא יהיה. אני במקרה, יש לי פה, מצאתי שניים, יש פה איזה אחד שהבאתי בשעתו מיפן, ועוד כמה שמצאתי. ולמה וושי טייפ? כי הם לא ירסו לנו את הדפים. וגם, עדיין צריך לדאוג. לפעמים יש כאלה שהם מאוד מאוד דביקים, אז צריך לפעמים קצת עם האצבע להוריד מהם את הדביקות. אז פה השתמש שאתם רואים בכל מיני עובעים. וכמובן, הנייר שעליו אני הולכת לעשות את הצבע, שזה נייר שאני אישית יותר מעדיפה, כי אפשר הרי גם עם ניירות אקוורל, שזה ניירות לצבעי מים, אבל אני מעדיפה ניירות שמיועדים לטושים אלכוהולים, כי אז הצבע הוא הרבה יותר חיוני, יותר חזק. אני ממש אוהבת אותו. גם ניירות של My Favorite Thing, קוראים להם Smooth White, CS. אוהבת אותה מאוד. לדבר נוסף, כמו ששמים לב, אתמול אני רכשתי, עשיתי באמבוסינג, אז רכשתי אתמול בדיוק בחנות של קרן סביליה, טאצ' אוף ארט, קניתי את האמבוסינג הזה, פאודר של מין שחור נצנצים, בלק ספארקל, ככה הם קוראים לזה. אהבתי את השם ספארקל, איזה שם מגניב. אז קניתי אותו, ורציתי שתדעו שחוץ מ... יש כל מיני דיואים שעובדים לאמבוסינג, אז גם לדיסטרס יש את האמבוסינג, אתם רואים? אז הפעם השתמשתי בזה, גם זה היה טוב, שניהם טובים, כי בדרך כלל אני השתמשתי בדיו לאמבוסינג, זה, הוורסמרק. והפעם אמרתי לנסה גם עם זה. אז שניהם טובים, שניהם יפים, שניהם היו בניי,
ונמשיך הלאה. מה עוד יש לנו? כמובן שבשביל ליצור את הדבר הזה צריך כמובן דבקים, יש לנו את דבק עמוס, יש לנו דבק טאקי למי שאוהבת, דבק דוץ דדי, שאנחנו קוראים לו דבק דוץ, הרבה פעמים תשמעו את זה, כדי להגביה פה את הדבר הזה, אז יש לנו גם לפעמים דבק דוץ שיש לו גם את הספוגית אובי, אתם רואים? אז אנחנו מגביעות, לפעמים אנחנו עושים את זה אפילו בשתי שכבות, אז זה יותר גבוה. אפשר להגיע גם למגדלי טוקיו, שכבה על שכבה על שכבה על שכבה. לכו כיד הדמיון הטובה עליכן. זהו, אנחנו הולכים עכשיו להתמקד בטקסטורה, ואיך להגיע לרקע השמימי קווקווי הזה הנפלא. אז מה אנחנו צריכים? רגע. בסיס, מי שרוצה להכין ספציפית את הכרטיס הזה, אז לגבי הבסיס, זוכרים את הבסיס הכחול? האורך שלו זה 23.4 סנטימטרים, או באינצ'ים, 9.25 אינצ'ים, אני מקווה שאני לא אומרת את זה בעברית לא צחה, ולגבי הרוחב, 16 סנטים, ואו באינצ'ים, 6 אינץ' ו... בין 2 ל-3 מיניות. אוקיי? קו האמצע פה, אתם רואים איפה שאנחנו עושים את הקיפול, אוקיי? פה זה 11.7 סנטים, שזה בעצם אומר לנו מפה עד לפה, 4 ו-5 מיניות אינץ'. בסדר? אז יאללה, אז בואו נתחיל. אני לוקחת את הדף הבסיסי, שגם עליו לא אמרתי את הגודל. העיקר שאני מסדר את הכל, אז הגודל הוא, האורך הוא 14 סנטים אורך, שזה 5.5 אינץ', ויש לנו רוחב 10.8 סנטים, או 4.25 אינץ', בסדר? במקרה הזה, שימו לב שאני הרכבתי את הפסים, אוקיי, של הוושי טייפ בצורה כזו. אבל היום בא לי דווקא לעשות אולי בא לי ככה. היום בא לי ככה, אוקיי? לא נריב עם זה. בסדר? לא בא לי לריב איתכם. עכשיו, יש לנו כמה שיטות. אם אני רוצה שכל פני הכרטיס יהיו צבועים, אז קודם כל, בכלל טוב, זה כבר שיטה. אז מה שאני הולכת לעשות זה, כדי להצמיד שיהיה לי קל, אני עושה לי את העיגול הזה, אני חושבת שכבר הראיתי לכם את זה בשעתו, אוקיי? לכאורה אפשר להגיד שממילא אני מצמידה לצדדים, אבל אתם יודעים, כדי שאני אסמן גם יפה. אוקיי, שמתי לי את זה בצורה כזאת. עכשיו, אני בא לי לשים את הקו אחד פה. אין חוקים, כל אחד כיד הדמיון הטובה עליה. לא להצמיד יותר מדי חזק לדף, כי אחר כך יהיה לנו קשה, וזה עלול לקלקל לנו את הדף. אוקיי, והנה אני מצמידה לי את זה. עכשיו בא לי לקחת וושי טייפ דק יותר, זה נחמד יכול להיות. אוקיי? כאשר כמובן הצבעים יתפסו בין לבין, נכון? אנחנו כבר יודעות את זה, יודעות, לא להלב. אוי, רגע, האם זה נדמה לי? או שאני טועה שהקו יצא לי עקום? לא ולא, לא אתן. חס וחלילה אצלי עקום. ברור שאצלי עקום. אוקיי, בוא נעשה עוד קו. למה? ככה. אוקיי, אני עושה מאוד בעדינות, כי אני ראיתי בכרטיס הקודם, והצלחתי להסתיר את זה. ננה בננה. הצלחתי להסתיר מכם, אבל היה לי פה איזשהו קרע בגלל הממזר הזה. זה וושי שהוא עדיין עם דבק חזק, אז פשוט כשהדבקתי את הארנב, אתם לא רואים את זה, היה מתחת קרע. עבדתי עליכם. נה, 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 נה. טוב, לא להיות ילדותית, נכון? אמרו לי לא להיות ילדותית. אני אשתדל. גם, תקשיבו, זה נהיה לי עקום או שזה רק נדמה לי שזה עקום? לא, זה לא בסדר. טוב, אני צריכה ללכת לרופא העיניים. או לרופא הנפש. רגע, גם אפשרי. אוקיי. טוב, אני מרוצה, בסדר? שמתי לי וושי, שמתי לי כרטיס, שמתי לי פודרה, ואנחנו מוכנים. איפה הידית שלי? ידית, הנה ידית, הכין אותי מראש. אין חוקים, חשוב מאוד. אוי, סליחה, אתם אכלת ים, הזזתי אתכם, הנה אתם פה.
טישו, כי זה מאוד מלכלך. אוקיי? חברה אמרה לי, נדמה לי זאת הייתה יעל כהן, סיס, היי, סיסטר קירתי אמרה לי, תקשיבי, די, בואי, שימי את זה כבר שיהיה לך נוח, שימי אותם בצורה במקום ככה, שימי אותם ככה, ואז אפשר ישר להצמיד. תודה יעלי, אני אוהבת אותך מאוד מאוד, דרך אגב, מוכשרת אש. טוב, אני מתחילה עם הצהוב, מתחילה מהחוץ אל הפנים. למה זה חשוב לי? כי כשאני מתחילה מהחוץ זה נוגע בדפנות, ואז הדפנות מקבלות צבע משגע. ממש. גם אני, אין לי בעיה קצת לעבור לקו השני, כי אני רוצה תכף לעשות את החיבור עם הירוק. אוקיי, הנה, הורדתי. תראו, אם היו לי עוד ידיות והייתי, היה כבר מגיע המשלוח, כן? אז היה לי הרבה יותר נוח ולא הייתי כל שנייה פותחת, סוגרת את זה. עכשיו אני לוקחת את הירוק. אוקיי, מהחוץ. תראו, זה יופי פה. אני מקווה שרואים את זה. אני בכל זאת משתמשת בטלפון של נייד. אני די מאותגרת טכנולוגית, אני מודה, וכל הזמן בנויה מקרייססים. אוקיי, הנה בצורה כזו, ומורידה, סבבי? לוקחת עכשיו את הקרקט פיסטשיו, במקרה הזה יש לי פה ריבוע, לא נורא, אני הולכת על הקצה, בסדר? כי אני לא רוצה שהוא יחתים לי את הכל. הולכת רק על הקצה, אתם רואים אני על הקצה, ובאזור של הקצה, מבחוץ, אני מזכירה לכם, אנחנו מדגדגים, לא חזק, תעשו חזק, אתם מסתבכות, יהיה לכם ישר כהה, ולא תוכלו אחר כך להפוך את זה ליותר חלש, אם אתם לא תאהבו את זה, וזה בעיה. נכון? איזה יופי שאני שואלת ועונה, שואלת ועונה. אני רגע שנייה קצת טוב, אחרי זה אנחנו נחזור לעשות הרבוביה הזאת. הולכת עכשיו לתחלת, אוקיי? ה-tumbled glass. tumbled glass. בבקשה. ושימו לב, אני גם קצת עולה לכיוון הירוק, מבחוץ. למה הצד הזה? שלא יהיה לי משעמם. מה אתם אומרות? משעמם לי בחברת עצמי. וכך, טטה, בצורה כזו. אין לי בעיה גם קצת לגלוש לצד ההוא, כי אני רוצה להתחבר עד הסוף. אני רוצה גם להתחבר עם ה-Broken China. בבקשה. בצורה כזו, אני קצת מטפסת, אתם רואים כבר לכיוון התחלת שלנו מקודם. באופן עקרוני, סליחה, אנחנו סיימנו את הצבעוניות, אוקיי? וכל מה שנותר כרגע זה לעשות את החשיפה. אז בואו נעשה את החשיפה. טן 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 טן! יו, איך אני לא רוצה, אני נוגעת רגע עם האצבעות פה, כי ממש לא בא לי להתחיל ללכלך. ואני מורידה ממש בזהירות, בזהירות, כי לא בא לי, לא בא לי שיקרה, ולא בא לי שהצבעים... אוח, נהדר, נהדר, נהדר! טוב שאני מתלהבת. רגע... והנה עכשיו נוריד את הבא בתור. הבא בתור הוא סוס, יש כזה שיר, נכון? ועכשיו יש לי עוד שיר בראש. הדפוק הזה עושה לך טוב. הנה. ואנחנו נוריד גם את הבא בתור הזה. אוי, זה כל כך נחמד. תודו שזה נחמד. זה נחמד. זה נחמד, אז מה שווה כל? הנה,
אוי, קצת פה הרסתי. הנה, אתם רואים? קצת הרסתי. אבל זה באמת באמת לא נורא, כי תמיד אפשר קצת לתקן וכאלה. אתם רואים פה קצת נקרא. הנה, אני מראה לכם פה. אבל זה לא נורא, כי אפשר תמיד להניח על זה משהו או לחתוך את זה. בסדר? אבל הנה, יש לנו יופי טופי של בסיס של כרטיס, שעליו אנחנו יכולים להוסיף דברים, להכין דברים. וזהו, אני מקווה שאהבתם. כמו שאתם רואות פה, אתם רואים? רואות? וזה הכל שאלה גם כמובן איך תעשו את המרווחים, אם תעשו יותר מרווח עם הווש יהיה לכם יותר רווה. זהו, אני מקווה שנהנתם. אם אהבתם, לא להתבייש, לא להרגיש ביישנים, תעשו לי לייק. בהחלט, מי שרוצה להגיב שתגיב, תרשמו כמנויים אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים. אתם מוזמנים אליי לדף הפייסבוק שלי באנגלית, שרון שלזינגר בייר. אוהבת אתכם ומוסרת לכם שבת שלום ו...